מתחיל ככה חוסידים. כן, יורחי המים פה, אמיתיים, אני עוד שנפלתי פה למים. אחי, ההורים שלי שמה, קפו פה טילים. ועוד שהיינו פעם, דבר בשערים שפה הכי כיף, תגידו היינו בצ'אט. שלא רואים כל יום, ים כזה, להשפריץ. יאללה, בוא נחזור להורים. רגע, לא ראיתי לכם בשם. יש שם משהו מעניין. עוד לא אפשר לרדת לשם, נראה לי שם. טוב, בוא ניגע עוד פעם אחת. מי שואלים פה? זה מה שיש בקיסריה. טוב, יאללה, בוא נחזור. ביי ביי.